ערב טוב לכולם. היום הנושא השלום. נדבר קצת בענייני שלום. אף על פי שבכל העולם יש מלחמות וכולם נלחמים בכולם ומדינות במדינות ואנשים באנשים ומשפחות במשפחות וכמות המלחמות לצערנו רק הולכת וגוברת. ואחד הסיבות, בעצם הסיבה העיקרית שיש כמעט בכל מקום מחלוקות ומלחמות, היא בסך הכל מידות רעות של בני האנוש. אנשים בעלי גאווה, בעלי הקפדה, בעלי כעס, בעלי קנאה, רדיפת כבוד, כל מיני כאלה דברים מניעים ומעבירים את האדם על דעתו. כמו שחזר כבר אמרו, שלושה דברים מוציאים את האדם מן העולם, הקנאה, התאווה והכבוד, אלה הם ההרס הרוחני, הסרטן הרוחני, שאוכלות את בני האדם מבפנים וגורמות להם לא רק את העולם הבא כמובן לאבד, אלא בעולם הזה אין להם רגע מנוחה. אבל היום לא באנו לדבר על מחלוקות ומלחמות, אף על פי שזה יצא כבר מהשיעור, באנו לדבר על מעלת השלום. כידוע, אחד השמות של הקדוש ברוך הוא זה שלום. שלום זה אחד, יש שאלה אם מותר להגיד בתוך שירותים את המילה שלום. אם מישהו מעבר לדלת עכשיו אומר לך משהו, אתה רוצה להגיד לו שלום, אתה בתוך השירותים, אתה לא יכול להגיד את המילה הזאת, זו מילה של שמו של הקדוש ברוך הוא. אחד השמות, כן? אז ידוע שהחזל במסכת דרך ארץ זוטה התת אומרים, אהוב את השלום וסנה את המחלוקת. אדם צריך לעשות כל מה שביכולתו להתרחק מהמחלוקות. גם אם הוא צודק. הצד השני תואב, זה ברור, וכולם מצדיקים אותו, וכולם אומרים, נעשה לך עוול. אם יש דרך לברוח מהמחלוקת, אדם תמיד חייב לברוח מהמחלוקת. המדרש תהילים י"ח אומר, למה הזוועות באות? זוועה זה מילה נוראית. יש טרגדיות, אלה מילות מודרניות. מה זה זוועה? טרגדיה. בלשון עתיקה. הן באות על מה? על מחלוקות שיש. כבר ידוע את מחלוקת משה וקורח ועדתו, שקורח בלשונו החלקלקה הביא 250 אנשים חשובים, לא סתם יאסף, איך אומרים, כל ארכי פרכי מהרחוב, אלא הביא אנשים בעלי משקל. בכוח הדיבור הוא פיתה את כולם, אין לכם תפקידים, תקבלו תפקידים, עניין פוליטי. הוא ערער על מנהיגותו של משה רבנו, קשה להאמין איך אדם יעשה כזאת טעות אחרי ששמע שהקדוש ברוך הוא דיבר עם משה ולא דיבר איתו. אז באמת היית חושב, אם כבר יבוא הקדוש ברוך הוא לשניים שיש ביניהם מחלוקת, ראובן ושמעון רבים, ועכשיו בא הקדוש ברוך הוא ודיבר בשבחו של ראובן, היית חושב ששמעון מיד יבין עניין וישתוק, יגיד לו מחילה, אם השם דיבר איתך ומינה אותך ונתן לך את התפקיד, איתי הוא לא דיבר, איתך הוא דיבר, תן לי ברכה, אני מבקש מחילה, תמחל לי, אני מקבל אותך על עצמי כמנהיג. אף על פי שאותו שמעון בתוך המוח שלו משוכנע שהוא פי אלף יותר טוב מרובן. אבל היגיון פשוט, השם מינה אותו, לא מדובר עכשיו על מלך בשר ודם, ראש הממשלה מינה את מקורבו להיות שר, אני יודע מה, הביטחון, הפנים, לא יודע מה. לא מדובר במקרה כזה שעכשיו מישהו אחר שהגיע לו התפקיד והוא הרבה יותר מוכשר, הוא מרגיש עוולה, אז הוא מתמרמר. אני לא מדבר על זה, זה בני אדם. שמור לי ושמור לך, כן? אני מדבר באופן כזה שזה מינוי ישיר של הקדוש ברוך הוא, והנה, לא עזר. קורח בא ושכנע את כולם, זה פלא פלאים, איך 250 איש תפסו את הצד של קורח נגד השם. משה הוא בכלל לא פקטור פה. זה או השם או קורח. יש השם עם משה בצד הזה, משה הוא נציגו, שברוך הוא מינה אותו. ויש את זה שבא ודיבר בלשון חלקלקה, ותראו מה זה כוח, הלשון והשטן, תכף נראה כמה דברים מאוד מעניינים. בבריאת העולם, ביום שני לא נאמר כי טוב. יש לזה סיבה גם על פי הפשט וגם לפי הקבלה. לפי הקבלה, למה לא נאמר יום שני כי טוב? כי ביום שני נברא הגיהנום. מקום שהולכים להיפרע שם מרשעי ישראל, איך אפשר להגיד עליו כי טוב?
אפשר להגיד ביום שנברא אושוויץ, והכניסו אנשים למחנות ולתאי גזים, אפשר להגיד על זה טוב? יש כלל בידינו, כל מן דעביד רחמנה לתו אביד, כל מן דעביד רחמנה לתו אביד, כל מה שהשם עושה, עושה למענו של האדם, לטוב, הכל תמיד לטובה. אבל בכל זאת, יש דברים שהאדם לא יכול להבין ולא יכול להשתכנע שהם לטובתו. במיוחד כאלה זוועות וטרגדיות שראינו, כן? בכל אופן, כיוון שהגיהנום נברא ביום שני, זה אחד הסיבות, לפי הקבלה על כל פנים, שלא כתוב כי טוב ביום השני. ומה הסיבה לפי הפשט? למה בששת ימי בראשית אין כתוב בו כי טוב שבו נבראה המחלוקת? זו הפעם הראשונה שמדברים על חלוקה, מחלוקת, היפרדות. של מה? מחלוקת בין שמיים וארץ. שנפרדו, עם מחלוקת שהיא לתיקונו של העולם. שומעים מה כתוב כאן? מחלוקת שהיא לרעתו של העולם על אחת כמה וכמה. פה הרשב"א עכשיו ברא את העולם, הפריד בין מים לבין למים למים, ברא רקיע, ברא, כל זה מה שכתוב, זה היה לטובת העולם. זה חלק מהבריאה, זה חלק מהתוכנית. אין כאן דבר שלילי. כיוון שזה היפרדות, שזה מחלוקת, זה כבר רע. רע יש בזה כבר על בטוח. אולי יש בזה הרבה יותר טוב. הגמרא אומרת, חכמים אומרים שיש מחלוקת שהיא לשם שמיים, ויש מחלוקת שאינה לשם שמיים. מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים. מחלוקת שאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. הכוונה לא יהיה לזה קיום. למה הדבר דומה? אדם כותב עם עת רגילה על נייר. תבוא עוד 50 שנה, מה שכתב שם. נכון? אם אדם כותב עם העת הזה של פורים, שאחרי דקה הדיו נודף, אין לו קיום. עכשיו, אם אדם יבוא ויתן לך צ'ק, ואתה רואה שהוא הוציא את העת של פורים, ורושם לך צ'ק $1,000,000, ונותן לך עכשיו את הצ'ק, אתה לא מתרגש, אתה יודע שזה בדיחה. למה זה בדיחה? כי אין לדיו קיום. לא יהיה לו קיום. עוד שנייה, הכל נדף ונהיה לך צ'ק ריק. עדיף שירשום $1,000 בעת הרגילה, מאשר ירשום $1,000,000 בעת שנודפת. סתם אחיזת עיניים. אלא מה? יש איזה אחד נתן למישהו ככה צ'ק, ולא חתם. הוא אומר לו, משה, לא חתמת על הצ'ק. הוא אומר, אל תעשה מזה ביג דיל, אני אוהב לתת בעילום שם. עילום שם. שומעים? כל עובד. יש גמרא מפורשת, מסכת סנהדרין, קי"ד, כל המחזיק במחלוקת עובר עליו. אוטומטית, איך שאתה תופס צד במחלוקת בין שניים, כבר הכנסת את עצמך בלב מן התורה. עכשיו, אם יבואו ויגידו לך, תאכל חזיר, תסכים? לא תסכים, נכון? אבל יש דברים שאנשים עושים שהם לבים, שהם יותר גרועים מחזיר. רק אפילו לא מרגישים שעושים פה לב. זה הבעיה פה, כי השטן הוא מומחה לעבר את עיני האדם. מותר לומר לשון הרע על בעלי מחלוקת. מי שדרכו לעשות כל הזמן מריבות, מחלוקות, כל דבר הוא עושה מזה ביג דיל, כעס, עצבים, מותר לדבר עליו לשון הרע. לדבר לשון הרע, זה אחד העבירות הכי חמורות בתורה, שהגמרא משווה אחד שמדבר לשון הרע, לשון הרע לא לשכוח, זה על אמת. מי שמדבר אמת זה לשון הרע, מי שמסלף ומוציא שקרים ומוציא דברים מהקשרם בכוונה, אחד כזה זה נקרא מוציא שם רע, או בלשון קצת יותר מודרנית מוציא דיבה. אף על פי שבתורה המילה הזאת כתובה, מוציא דיבה. איפה כתוב דיבה בתורה, מי יודע? המילה דיבה. על הארץ, עם המרגלים, יפה מאוד. עם המרגלים שהוציאו דיבת הארץ, רעה, כן? בכל אופן, אז אנחנו רואים כאן שלשון הרע שקול כשפיכות הדמים, עבודה זרה וגילוי עריות, שזה העבירות הכי חמורות שיש, כשלושתם ביחד. ואדם שמדבר לשון הרע על חברו, אז ממילא הוא נכשל בעבירה שהיא שקולה כמו שלושת העבירות הכי חמורות בתורה. ו...
אם עכשיו ידבר על בעל מחלוקת, לא עבר עבירה. תראו ממה הוא ניצל. למה ניצלת מכזו עבירה חמורה? בגלל שהוא בעל מחלוקת. זה דבר נורא זה. זה מופיע בירושלמי פאה א' א'. דבר נוסף, היו מבקשים, כאן באותה מקום, באותו מקום כתוב, שהיו מבקשים להתיר את דמם של בעלי מחלוקת. שלא מגיע להם לחיות, עד כדי כך. כמה קשה המחלוקת שבדין של מעלה אין קונסים אלא מבין 20. בשמיים שאדם מגיע בין גיל 13 לגיל 20, עוד קצת מתחשבים בו בדברים מסוימים. הדין הוא לא בחומרת, בשיא חומרתו. מגיל 20 ומעלה אין יותר הנחות, אין תירוצים, אתה איש לכל דבר, אף על פי שאם באמת נשווה אנשים בני 20 היום לאנשים בני 20 לפני 3,000 שנה או 2,000 שנה, זה ייראה בדיחה עצובה מאוד, כן? אז בזמנם אדם בן 13 כבר ניהל משק שלם, כבשים, פרות, עובדים, עבדים, התחתן כבר הביא ילדים, הוא כבר היה איש, בגיל 25 כבר סבא עוד מעט כמעט, כן? היום בגיל 20 הוא רק נגמל ממשחקי המחשב, כן? אני מדבר באמריקה שאין צבא. מילא בארץ הצבא מחשל את האדם לחיים. שולחים אותו, זורקים אותו בטירונות, צ'יק צ'ק מגלחים לו את הראש, נותנים לו סמיכה מימי אנטיוכוס, 17 שעות להוציא את האבק שבה. כן, כל מיני קינים בתוך הגוף, שירותים המים מגיעים עד לברכיים, ברצפה, שלא לדבר על הבול קליעה שם, כן? כל אופן, מה אני מסביר לכם? בצבא אין לך ברירה, אתה מתחשל, אתה מתבגר, חי, אתה, יש לך מטלות, משימות, אין זמן למשחקים, אימונים, ריצות, אתה מתחשל לחיים. אבל פה באמריקה, מה מחשל את האדם? לא מחשל אותו שום דבר. האדם פה גודל בגיל מסוים, האדם גודל בדיל מסוים, אתם שומעים? והוא בעצם, האדם הזה, הוא לא מוכן פה לחיים. עכשיו אחד בגיל 20 כזה, עולה לשמיים, דנים אותו במלוא חומרת הדין. ואז הוא אומר, מה, אתם משווים אותי לאות של בן 20 שהיה לפני 2,000 שנה? הוא כמו בן 40 של היום. שומעים? בכל אופן, זה הנקלה. אדם בן 20, דנים אותו במלוא חומרת הדין. והוא יכול לבוא ולטעון, רגע, אתם משווים אותי לאדם בן 20 לפני 2,000 שנה? מה? יש מה להשוות? אין מה לעשות, אין חילוקים. התורה לא משתנה. גם אם היו מתחילים לחלק היום, מי היה עושה לילד בן 13 בר מצווה? מה, הוא מוכן לשמור מצוות? רוב הילדים בגיל בר מצווה ילדים קטנים, מה יש להם? הם מבינים מה זה בגרות, מה זה לשמור מצוות, מה זה תפילה בזמן, רוב הילדים בכלל לא מבינים. אלא מה? זהו, זה העולם, אין מה לעשות. אין לנו את הכוחות, אנחנו לעוות ולשנות את התורה. גם אם אנחנו בטוחים שאם נעשה כך וכך יהיה יותר טוב, אין לנו את הרשות, אנחנו לא רפורמים. הרפורמים יבטו ושינו את כל הדינים, לא שומרים היום דין אחד מהתורה. דין אחד לא שומרים. זה רק התחיל לפני 200 ומשהו שנה. תוך 6 דורות, מחתנים עם גויים, מחתנים גבר עם גבר, עושים, אוכלים לא כשר, נוסעים באוטו בשבת, לא שומרים שום דבר. שום דבר. ברית מילה עושים בבית חולים, לא מעניין אותם יום שמיני, לא יום שמיני. מצידם שהרופא, הדוקטור, הגוי יעשה, אין שום בעיה מבחינה. סוכה, מביאים את הגויים שיבנו בתוך החג. באים עם הקדחות, בונים להם את זה בתוך החג. אז זה המציאות, שהיהדות השתנתה אצלהם בצורה כזאת, שלא נשאר אפילו זכר מהאמת של התורה. אם אנחנו נתחיל על דעת עצמנו להחליט, זה שייך, זה לא שייך, זה הגיוני, זה לא הגיוני, זה פעם השם מתכוון, אבל היום לא יישאר מהיהדות תוך דור זכר, ואז הכל הלך לאיבוד. לכן אין לנו את היכולת. בכל אופן, מה אני מתחיל להגיד לכם? בואו תראו כמה קשה המחלוקת, שבית דין של מעלה אין קונסים אלא מגיל 20 ומעלה, ובית דין של מטה מגיל 13, ומחלוקתו של קורח שבא נגד משה, תינוקות בן יום נשרפו ונבלעו באדמה. כשהאדמה נפתחה ובלעה אותם, כולם, כולל הילדים הקטנים, כולם נבלעו. תשאלו קושייה חזקה ומוצדקת, למרות כל חומרת המחלוקת,
מי צריך להיענש במלוא חומרת הדין? אלה שפשעו. ילד בן שנה, השם שאבא שלו צועק נגד משה, מה הוא השם? שהוא צריך להיבלע. נכון או לא? מבינים שהקדוש ברוך הוא זועם, מבינים שהוא כועס מאוד על המחלוקת, על זה שיררו על סמכותו, על הכל מבינים. אבל למה היה צריך הילד בן שנה להיבלע? מה חטא? אלא, הגמרא אומרת שפעם אחת משה רבנו ראה שמצרי תופס תינוק ומכניס אותו בבנייה. בזמן שהיו בונים, הכניס אותו בין, בין הלבנים. משה אמר לקדוש ברוך הוא, מה חטא העולל הזה, התינוק הזה, שאתה ככה נותן לו למות בגיל שנה? הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה מערר על החלטותיי? לך תוציא אותו מתוך ה... תוציא אותו. הרי מה היו עושים? מכניסים אותם חיים וסוגרים עליהם את הלבנים. ככה לה... מה זה? מה היו כמו נאצים? מה זה למה? כל מה שרק יכולים כדי לענות את עם ישראל, לא בחלו באף שיטה. תשמעו טוב, משה אמר לקדוש ברוך הוא, למה התינוק הזה ככה אתה עושה לו? הקדוש ברוך הוא אמר, אין שום בעיה, לך תוציא אותו. הוציא אותו, מי יצא ממנו? מיכה. מיכה הרשע. מעמיד פסל, קורא לאנשים, בזמן שיוצאים ממצרים, רואים ניסים, בוא בוא תשתחווה, יש לי פסל, סגולה, סגולה, כל מה שאתה רוצה, תבוא, תשתחווה, וזה תראה ניסים. וכל הטיפשים למיניהם, היו באים אליו בשקט, משתחווים לפסל שלו, ומקטיר להם עבודה זרה, השן של זה היה מכעיס את המלאכים בשמיים. אז למה השם לא יכחיד את המיכה הזה, שכבר נהיה פושע, אלא הוא היה מכניס אורחים. אז יש לי, אני קושייה אישית פה, מה הקושייה? מצד אחד, משה, הקדוש ברוך הוא הוכיח לו, אל תערר על החלטותיי. התינוק הקטן הזה הולך להיות מחבל. עדיף לו שעכשיו ילך, צדיק, ייכנס בגן עדן לפני שיחטא, מאשר יגדל ויהיה פושע ומחבל. משה לא ראה מה הולך להיות איתו, אז ירר, איך אתה הורג תינוק בן שנה, כן? אז השם אמר, אין בעיה, תוציא שתראה בנגן עיניך שהכל אצלי מחושב כחוט השערה. אבל מילא שבתחיל מיכה לגרום ליהודים לבוא ולעבוד עבודה זרה, אז מילא הקדוש ברוך הוא צריך לחלות אותו, לא? הרי שהוא היה תינוק עוד לפני שחטא, השם רצה לקחת אותו. עכשיו שהוא פושע, השם משאיר אותו בחיים? אלא למה משאיר אותו בחיים? כי יש לו מצוות הכנסת אורחים. לעת עתה המצווה הזאת מספיקה כדי שיחיה עוד קצת. למה? בסופו של דבר הוא ייתן את הדין הזה, ודאי. אבל לעת עתה אני משאיר אותו, אולי יעשה תשובה. אז אני שואל שאלה. בזמן שהקדוש ברוך הוא הכניס אותו, בזמן שהמצרי הכניס אותו בלבנים, הכניס אותו בלבנים, מה, השם לא ראה שהוא יהיה מכניס אורחים? אני שואל אתכם, הוא ראה שהוא יהיה מכניס אורחים או לא? אז למה הוא רוצה שהוא ימות? הנה, הוא עושה גם טוב, עושה גם רע. הנה, אתה רואה שעכשיו השם לא לוקח אותו. אז למה רצה לקחת אותו בגיל שנה? התשובה היא, עם כל הכבוד להכנסת אורחים, אף על פי שכתוב גדולה הכנסת אורחים כקבלת פני השכינה, מכל מקום אין בכלל מה להשוות בין אדם שמחתיע רבים בעבירה הכי חמורה, שזה עבודה זרה. מה פירוש המילה עבודה זרה? שאדם עובד למשהו או למישהו שהוא לא השם. אחד עובד את הכסף שלו, אחד עובד את הספורט, אחד עובד את השחקן קולנוע, אחד עובד את הפרופסור שלו באוניברסיטה, אחד עובד את הצבא, אחד את ראש... מה זה עובד? לא שבא להשתחוות לרמטכ"ל. תולה בו תקוות, נותן לו כוחות, כאילו שיש לו יכולת. מה, מה, זה הרמטכ"ל הזה, הוא היה טייס קרב מספר אחד, אני יודע, היה איזה טנקר, איזה פייטר, איזה גולנצ'יק, הוא פייטר רציני, מה זאת אומרת? אני תולה בו תקווה בגלל שהוא גיבור. מה גיבור? כל הנשימה שלו שנייה מפסיקה, השם חונק אותו ברגע, מה? כל הקיום שלו זה מהשם. הוא קצת רץ, יורה, קופץ, התאמן. בלי השם הוא יכול לזוז רגע? איך אתה נותן בתפל אמונה וביטחון ומתעלם מהעיקר? שומעים? למה הדבר דומה? אחד ש... הבן שלו, הוא פתח לו חנות, שלם הכל, את כל החובות, את השכר דירה, את הפועלים, הכל טוב ויפה.
והילד המפונק לא עושה שום דבר, כל היום יושב שחק בטלפון ואוסף את הכסף בסוף היום. בא אחד, מספר לאבא, איזה בן יש לך, ראית איזה עסק הוא פתח, איזה מוכשר, איך הוא הגיע לכזה דבר. אומר לו, אבא, טיפש שכמוך. מה הוא פתח? הוא לא יכול לצאת מהמיטה 11 בבוקר, עם סתירות צריך להעיר אותו. מה הוא עשה בחיים שלו? שום דבר הוא לא עשה. אפילו לבוא לפתוח את החנות הוא לא מסוגל. כל מה ששם זה הכל אני עשיתי, הכל אני פתחתי. מה אתה נותן לו קרדיט? זה בדיוק מה שזה נקרא עבודה זרה. באים ותולים תקוות במשהו שהוא לא אשם. אפילו ברבנים. זה החידוש. למה? כתוב מצד אחד לדובקה באשם. שואלת הגמרא, איך אפשר להידבק באשם? והרי הוא אש אוכלה. השם, הסנה בוער ולא אוכל. סנה בוער, והוא לא נגמר. כל הזמן האש דולקת, והאש הייתה צריכה להיגמר, לגמור את כל העץ. העץ נשאר ככה, והאש לא נגמרת. מחזה פה. ומשה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, שאל נעליך מעל רגליך, תוריד את הנעליים, אתה עומד במקום קדוש. מה עשה את המקום קדוש? כלום. זה אותו חול כמו שם. מה עשה את המקום קדוש? החולות? האש? מה עשה אותו קדוש? ירדה שם השכינה, כמו בהר סיני. מתי בהר סיני הייתה קדושה? שירד עליו האלוקים באש. איך שנגמר מעמד הר סיני, הכבשים של הערבים ושל הבדואים, עם כל הצועה שלהם, חזרו חזרה להר. אם היה נשאר קדושה בהר סיני, היו צריכים לשים שם שומרים לנצח שאף אחד לא יעיז לעלות בהר. למשל, בהר המוריה, שאיפה שהיה בית המקדש, לא פסקה ממנו קדושה לעולם. מי שיהודי שנכנס שם, איפה שהמסגד של הערבים שבנו בתוך בית המקדש, הוא עובר על איסור קראת. איסור קראת, אסור לעלות לשם בכלל. מילא הגויים התיירים, מה הם מבינים מימינם או משמאלם, הם הולכים לשם, אבל יהודי אסור לו לעלות לשם, זה עבירה לעלות, להסתובב שם. אז מילא, אני שואל שאלה, למה בהר סיני כן מותר לעלות? אומר, אנחנו לא יודעים בוודאות, אומרים שזה ג'בל מוסה, זה לא בטוח, לא יודעים בוודאות, אבל נגיד שידענו איפה זה הר סיני, מותר לעלות, תעלה, תצטלם, תישן שם, תביא את הכבשים ואת הכלבים שלך ואין שום בעיה. אבל תעלה בעצמך בלי כלבים, בלי חזירים, בלי כבשים. תעלה רגע אחד להר המוריה, בית המקדש, שהיה שכבר נחרב 2000 שנה, אתה נכשל באיסור קראת, קורטים את הנשמה שלך מעולם הנצח. למה? לכאורה זה סתירה, לא? מה יותר גדול, מתן תורה או בית המקדש? בלי מתן תורה היה בית מקדש? הנה, השבת נקרא פרשת תצווה, עשיתי על זה אתמול שיעור באנגלית, בברוקלין. כל הדינים, כל הסודות של המשכן, של הכלים, של המנורה, כל הסודות שבזה, דברים אדירים יש. בלי התורה ידענו מה זה משכן, ידענו מה זה מנורה, ידענו מה זה מזבח, ידענו מה זה ארון, מה זה קרובים, איך בונים אותם, חתיכת זהב, יציקה אחת, מאיפה היינו יודעים את כל זה בלי התורה? לא היה שום משכן ושום בית מקדש ושום כלום. אלא מה? אף על פי שמתן תורה זה היה דבר גדול מאוד, בית המקדש, הקדושה שלו לעולם לא פוקעת. למה? מקום שאתם, בני אדם, השריתם שם שכינה, הבאתם את השכינה לשם, בעמל, אף אחד לעולם לא יוכל להרוס את הברכה שלכם. מקום שאני עשיתי, אין לי בעיה, אני מוריד את כבודי, בטל את הקדושה. בהר סיני אף אחד לא תרח. מי תרח, מי בנה, מי שם כסף, מי תרם, פרשת תרומה, קחו לי תרומה. מכל איש אשר ידבנו ליבו כתוב. במתן תורה רק תעמדו ותשתקו. אל תעלה אל ההר, אל תשב, תעמוד, תסתכל, תקבל לך עכשיו תורה, מתגלים אליך משמיים. מה עשיתי? כלום! שום תרחה, רק עומד ורואה סרט. בית מקדש, כמה זהה שמו בזה, כמה עמל. העמל זה התכלית של החיים, זה אי אפשר לקחת מאדם, אדם לעמל יולד, מה שהשגת בעמל שלך לנצח, העולם אי אפשר לערער על זה, שלך גמרנו. נחזור לעניין, כמה קשה מחלוקת, זה מדרש רבה, כמה קשה מחלוקת שכל העוזר במחלוקת, הקדוש ברוך הוא מאבד את זכרו. תגידו לי בבקשה,
יש לנו הרבה מושגים שליליים כביכול. ונחרטה הנפש ההיא מהמאה, ונחרטה הנפש ההיא מישראל, מות יומת, סקול יסקל, ירו יירה, כן? אבל מה זה, מה עכשיו כתוב כאן? מאבד את זכרו. איך אומרים על הרשעים, אימח שימם וזכרם? דרך אגב, על יהודי, כמה שהוא רשע, אסור להגיד עליו אימח שימו וזכרו. מה כן מותר להגיד עליו? שם רשעים ירכב. שהשם של הרשעים ירכב. יש כאן לכאורה סתירה. מה ההבדל? מה זה, מה ההבדל בין אימח שמו לבין שם רשעים ירכב? חשבתם על זה פעם? על איזה נאצי מותר להגיד אימח שמו. מחבל חמאס מותר להגיד עליו אימח שמו. מה זה אומר? יושקי. צריך להגיד על הרשעים שם רשעים ירכב. למה? מה ההבדל בין שם רשעים ירכב לבין אימח שמו? מה זה אימח? אימחק, יתרסק לארץ. ומה זה שם רשעים ירכב? ירכב. ירכב. בהדרגה. מה ההבדל? זה עדיין שם. ההבדל הוא, זה בדיוק התשובה למה שאמרתי לכם. הקדוש ברוך הוא אמר, תן להרוג את מיכה עכשיו שהוא לפני שיהפך לרשע. אני רואה כבר לאן הוא הולך. ככה אני שם אותו בגן עדן ונגמר. מת על קידוש השם, תינוק, הרגו אותו הגויים, נגמר. משה עירר, השם השאיר אותו בחיים. עכשיו הוא עושה עבירה חמורה מאוד, מחתי הרבים, גורם ליהודים לעבוד עבודה זרה, מכיס את השם. אבל יש לו עדיין מצווה אחת שנותנת לו הערכה של זמן. עוד לא הקדשת את השאה. הקוף שלך עם עבירות הולכת ומתמלה. עוד מעט היא תגיע לפי הקוף, ואז יתחיל לשפך כבר, אין כזה דבר להישפך. הגעת למעלה, הגיע הזמן לשלם. עכשיו יש שתי דרכים לשלם. א', או שמתים. הקדשת את השאה, השם נמאס לו ממך, שלום. גדל והתקדש מרבה. ויש עוד דרך. מה היא? יש לך 10 מיליון דולר שהרווחת מכל מיני עסקים, בום, חטפת מכה, 3 מיליון הלך ביום. מה קרה לקוס? רואים? הנה הקוס של העבירות, הגיע כמעט עד למעלה. שם יודע, עוד שבוע זה גולש כבר. לוקח לך מכה חזקה, אתה מקבל פצצה לפנים, אתה חודש לא יכול לזוז, כולך מדוכה, בוכה, 3 מיליון ביום, זה לא צחוק. לא אוכל, לא שותה, לא מדבר עם אשתך, אתה לא אכפת לך כבר ללכת לחנות בכלל. מה קרה? המכה שחטפת נתנה לך עוד זמן, ירד עכשיו. אין דבר שמחפרים על העבירות יותר מן האיסורים. תדעו לכם את זה. תשובה כמובן. אבל אם אדם לא עשה תשובה, צריך להודות יום יום לקדוש ברוך הוא שיש לו איסורים. רק מה? עדיף שהאיסורים יהיו בכסף. עדיף שהאיסורים יהיו בהשפלות. עדיף שהאיסורים יהיו בדברים כאלה ולא בבריאות, לא עלינו. איסורים שהם בבריאות, שומעים? איסורים שהם בבריאות, כבר מוכר. איסורים שהם בבריאות, שומעים? זה דברים שלפעמים אדם לא יכול לעמוד בהם, יוצא מדעתו. אני בכלל שמעתי, בן אדם עובר 40 יום בלי איסורים, הוא מאבד את כל עולם הבא. נכון מאוד, הצדיקים היו רואים 40 יום, אין להם איסורים, מתחילים להרים סלעים ברחוב, מזיזים אותם לצד של הדרך, אומרים לו, רבי, מה אתה עושה? מה זה עושה? אומר, כבר 38 יום לא קיבלתי איסורים, אולי חס וחלילה, אתה שבחו משלם לי בעולם הזה, אף בעיה אין לי, אף עונש, כלום, הכל הולך חלק, חס ושלום, אני מביא על עצמי איסורים. מה אבנים קשורים? אז עכשיו, פעם לא היה כבישים כמו היום. באמצע הכביש היו סלעים, היה בורות, אז מה היו עושים? היו צריכים, עכשיו רוצים לעשות דרך, צריכים להביא אנשים שיתנדבו ויזיזו את הסלעים לצד, שהגלות והסוסים בערב, שהם באים עם הכרכרה,
לא יישברו מהסלעים או יתהפכו, כן? יש לך אבן באמצע הדרך עכשיו. אז צריכים לסלול את הכביש, או לעשות עליות, או לעשות ירידות, או ליישר. אז צריכים להזיז הרבה אבנים, חופרים, מביאים עכשיו את חפירה, פתאום נתקעו בסלע. צריכים להזיז אותו. מה עושה הצדיק? רואה איזה מכשול על אם הדרך, הוא מביא עוד מי, עוזר לו, בוא, מזיז אותי לצד. מה עכשיו? זה תפקיד שלך, אתה צדיק. אני ראיתי שכבר חודש לא היה לי איסורים, לא רוצה לקחת סיכונים. לא, אז מכאן מה רואים? לא אומר לכם עכשיו להתחיל ללכת לנקות את הרחובות מהזבל, כן? אני רק אומר, עצם זה שאתה רואה שהצדיקים הגדולים יעדרו את מעלת האיסורים. זהו. וכתוב, את אשר יואב השם, יייסרו. מי שהשם מייסר אותו, ואדרבה, זה סימן שאוהב אותו. מי שהשם לא מייסר אותו, סימן שמחק אותו. לא לשכוח את זה. אם אתה רואה רשע מחלל שבת, עושה את כל העבירות שבתורה, והכל זורם לו, זה המסכן הכי גדול בעולם, לא לשכוח. ודבר נוסף, יש ארבעה שהקדוש ברוך הוא מגדיר אותם כרשעים גדולים. אחד מהם מי זה? בעל המחלוקת. מעשה בבית הכנסת של טבריה, שנחלקו בו רבי אליעזר ורבי יוסי, עד שקראו בו ספר תורה. שומעים? היו מושכים כל אחד. דרך אגב, מכאן ראיה שהספר תורה זה כמו של האשכנזים. הנוסח של הספרדים, הם מכניסים את הספר תורה בתוך קופסה מפוארת. והאשכנזים זה על גליל. אם זה היה בתוך קופסה כמו של הספרדים, שימשכו עד מחר, כל אחד מושך לצד שלו, איך יקרא הספר תורה? הם מושכים בקופסה. אז יש אפשרות קלושה, כמו שאומר מיודענו היקר, שאולי באמת שלפו את הספר תורה מתוך הארגז ומשכו. אז זה לא כל כך מסתבר. מה, אם כל אחד רוצה לקחת את הספר תורה לצד שלו, למה שיוציאו את הקלף מתוך הקופסה? זה לא כל כך הגיוני, כן? הסיכוי, יש סיכוי, אבל קלוש. אבל זה שזה היה על גליל, ספר תורה אשכנזי, כל אחד מושך מצד שלו, יכול להיקרא בדיוק בתפר. התפר נפתח. זה, במיוחד אם זה ספר ישן, אז הוא כבר גם ככה חצי מפורר. טוב, אז מה קרה? היה שם רבי יהושע בן קרחה, קורחה. אמר, תמה אני, אם לא יהיה בית הכנסת הזה עבודה זרה. אם הבית הכנסת הזה לא יהפך לכנסייה. שומעים? מה אתה פותח פה לשטן? מלמד אותך תורה, מה זאת אומרת פותח פה לשטן? אני רוצה שכל העולם ילמד מה כוחה של מחלוקת. רבים, כן, זה שלי, לא, זה שלי. תביא זה לצד שלי, לא, לצד שלי, כמו שני ילדים, רבים. שומעים? וכך הווה, הגמרא אומרת, ככה היה. מסכת יבמות, עמוד צדיק ואב, תסתכלו שם. פירוש המעשה, היום בזמן הלימוד, בתוך ויכוח מתלהט, כל אחד היה מושך את הספר שלו כדי להראות ראיה איפה הוא צודק. שומעים? אחד מושך לפה, נותן, אני אראה לך, לא נותן, אני אמצא. מתוך ההתלהבות, לא חלילה שהיה להם מריבה על שטויות, רבו על לימוד תורה, מה? אם זה עכשיו למטרה חיובית, ככה זה נגמר, שם ירחם. שומעים? משרבו זכוכי הלב, תכף נבין מה זה. משרבו זכוכי הלב, זה גמרא מסכת סוטה עמוד ממזיים. רבו המחלוקות בישראל. מה הפירוש? זכוכי הלב זה אדם שמרגיש שהוא מרומם מעם. אני כאילו משהו מיוחד. בעל גאווה, מתנשא, יהיר, תהי. ברגע שאדם מתווכח עם מישהו והוא בעל גאווה, הוא בכלל לא שומע מה השני אומר. לא מעניין אותו בכלל מה הוא אומר. הוא רק בא לכאן לוויכוח כדי להשמיע את עצמו. הוא לא מסוגל לקבל הרי במי לביקורת, ומישהו יגיד לו משהו שלא מוצא חן בעיניו, אז זה לא מוצא, חן בעיניו. אפילו אם מדובר בתלמיד חכם שהוא בעל מריבות, אחד שאוהב לריב עם כולם, אין לקום בפניו. לא, מה זה לא קמים? עכשיו הוא ידוע כאחד שיודע הרבה תורה. שב, למה? מרבה מחלוקות בישראל. פחד פחדים זה.
אין העולם מתקיים אלא במי שבולם את עצמו בשעת מריבה, שותק, שנאמר תולה ארץ על בלימה, זה גמרא מסכת חולין עמוד פיתת. תולה ארץ על בלימה, כששני צדדים רבים, הראשון לשתוק, זה ששותק ראשון, מראה שיש לו תואר עמידות גדול משל חברו. יש אחד שרוצה להיות הזה שאומר את המילה האחרונה, חייב. גם זה מאוד נפוץ במריבות של בעל ואישה, כל אחד רוצה לשבור את השני בזה שהוא יגיד את המשפט הסופי, וזה השורש של החורבן. שומעים? אז הגמרא אומרת, מי ששותה קודם הוא מיוחס תפי, יש לו יחוס יותר טוב. אם ראית שני בני אדם שמתגרים זה בזה, שמץ פסול יש באחד מהם, קידושין עמוד עין א', שומעים? עכשיו בואו אני אספר לכם משהו. כתוב זמן ערב שבת, זמן ערב שבת זה זמן מסוגל מאוד למחלוקת בין בעל ואשתו, יותר מימים אחרים. למה? יש את הלחץ ששבת מתחילה, צריך להכין את הילדים, להלביש אותם, לקלח אותם, להכין את השולחן, להגיש את המאכלים, נרות, הכל תחת לחץ, לחץ הסופי, הוא מהר לבית הכנסת, עוד שנייה המנחה מתחיל. יש בכלל הרבה סוגי לחצים בערב שבת, בגלל ההכנות. זה זמן שמסוגל למריבה, חז"ל אומרים. זה מסכת גיטין, עמוד נון ב'. שומעים? ואז מה? פה האדם צריך להתעלות. איך שאדם מגיע הביתה, מלווים אותו שני מלאכי השרת. אחד טוב ואחד רע. מלאך הטוב ומלאך הרע. מגיע האדם, מלאך הטוב ומלאך הרע. אם הבית מסודר בהרמוניה, נרות דולקים, שולחן ערוך לכבוד שבת, אישה עומדת מחייכת, בעלה נכנס, שבת שלום, המלאך הטוב אומר, יהי רצון ששבת הבא יהיה גם כן ככה. המלאך הרע בעל כורחו עונה אמן. ואם יש מריבה וויכוחים וצעקות ועצבים והקפדות, כמה פעמים אמרתי לך להיות מוכנה בזמן, עוד פעם השולחן לא ערוך, את עושה לי בושות, צועק, משתולל. המלאך הרע אומר, יהי רצון שיהיה ככה גם בשבת הבאה, והמלאך הטוב עונה אמן. זאת אומרת, המלאכים יעשו בקלות שלום ביניהם. או שאני אומר מילה ואתה אומר אמן, או שאתה אומר ואני אומר אמן. לכן כשנכנסים מתחילים לשיר שלום עליכם מלאכי השערית, נכון? מה אומרים בסוף? בואכם לשלום מלאכי השלום. למה לא אומרים מלאכי השערית? משתנה בפסקה האחרונה. לא, רק בראשון. בסוף אומרים מלאכי השלום, בצדכם לשלום מלאכי השלום. מה איך בהתחלה הם היו שרת ומיד אחרי זה הם נהפכים לשלום? בהתחלה פסקה ראשונה זה מלאכי השרת, אחר כך זה נהפך לשלום מלאכי השלום. למה? כי הם כבר עשו שלום ביניהם. כל עוד הם היו משרתים של השם, כל אחד בא בתפקידו, זה בא בתפקיד הטוב, זה בא בתפקיד הרע, אבל שניהם רובוטים של הקדוש ברוך הוא. עכשיו או שהם עשו שלום לרע או שעשו שלום לטוב, אבל שלום הם עשו. שומעים? בואכם לשלום מלאכי השערת, מתחילים שלום עליכם, סליחה, שלום עליכם מלאכי השערת, שלום שבאתם. עכשיו שבאתם ראיתם איך הבית, החלטתם שיהיה ככה שבוע הבא או שיהיה ככה שבוע הבא, מיד עשיתם שלום, מרגע זה והלאה מתחילים לקרוא להם מלאכי השלום. אפילו בשיר של קבלת שבת יש בתוכו סוד, זה לא סתם שפתאום מתהפך ממלאכי השרת למלאכי השלום, זה הסמך הגמרא הזאת. עכשיו אני אספר לכם סוד שרק בשביל זה שווה לכם לבוא, ובזה נסיים. אני אספר לכם סוד. ידוע שסוד הפרנסה של הבעל תלוי באשתו. קוראים, כולם שואלים את השאלה, מה הקשר בין אישה של אדם לבין הפרנסה שלו? מה זה שייך?
תגיד, סוד הפרנסה, אנחנו מבינים, זה תלוי בשמירת שבת, עם מקור הברכה, יושר, ניקיון כפיים, אמונה, ביטחון בהשם, זה הם מבינים, זה הכל הגיוני. מה אבל עכשיו שייך אם האישה שמחה או לא? מה זה שייך לפרנסה? לפי הזוהר, אם אישה של אדם מסתובבת בחוסר צניעות ברחוב, זה פוגע לו בפרנסה. שוב מתעוררת השאלה. מסתובבת בחוסר צניעות, זה חילול השם, זה עבירה על הוראות התורה, מגיע לה העונש שמגיע לה. ואם בעלה מסכים עם זה ומעודד אותה ללכת ככה, מגיע לו את אותו העונש. אבל למה העונש מתבטא בפרנסה? חסר לה כמו שבחור עונשים? למה זה דווקא פוגע בפרנסה? אומר הזוהר, בשמיים יש עץ, ועל העץ יש ענפים, ועל כל ענף יש עלים. נכון? יש ענף אחד ועוד ענף, אז על הענף הזה יוצאים כל מיני עלים. בשמיים מאותו ענף יוצאים הפרנסה והאישה, על אותו ענף, להראות שיש להם קשר אדוק ביניהם. אם האישה מתלבשת בחוסר צניעות, כיוון שהיא והפרנסה באים מאותו שורש, הם יונקים מאותו מקום, מיד נפגעת פרנסתו של האדם. עכשיו תגיד, מה, אני מכיר אנשים שהאישה שלהם מסתובבת ברחוב כאילו היא בחוף הים. אין לה בכלל בושה על האישה הזאת, והוא מרוויח מיליונים. נכון? זה בכלל לא סתירה. או אתה ראית שהוא מרוויח 3 מיליון, היה צריך להרוויח 10 מיליון. כל שנה מפסיד 7 מיליון דולר בגלל שאיך שאשתו מסתובבת. אז מה תגיד? הלוואי עליי כאלה צרות. אם רק אני ארוויח 3 מיליון בגלל שאשתי מסתובבת לא צנוע, במקום 10 מיליון, איך אומרים? אני יכול לחיות עם זה. טיפש, מטופש. עוד 7 מיליון זה עוד מיליארד מצוות בחודש לחשבון שלך לעולם הנצח. אנשים מסתכלים על כסף כאילו זה מותרות ותענוגות. זה טיפש. אדם טיפש חושב שכמה שיותר עשיר, הוא יקנה יותר, יבנה יותר, יקבל כוח, יהיה לו יחטה יפה, אני יודע, כל מיני שטויות, בגדים משובחים, אוכל הכי טוב שיש, יעסיק משרתים, אני יודע, מסאג'יסט, מכוניות מיוחדות, מטוס פרטי, ומה אם כל זה יצא לך? זה יביא אותך לעולם הבא בכלל? יצא לך מזה משהו בעולם הבא חוץ מביזיונות ובושות? ששרפת את הכסף על מותרות ועל צעצועים. אבל עצם זה שיכולת לקבל עכשיו עוד כמה מיליונים בשנה ואשתך הורסת את זה בגלל שהיא מסתובבת ככה, הכמה מיליונים האלה יכולת להחזיק 20 ישיבות. יכולת לממן את כל המיליון דיסקים. מה? איזה מיליון? עשרות מיליונים של דיסקים יכולת לממן. יכולת להפוך את כל עם ישראל. יכולת להכניס את כל הילדים החילוניים שאתה מכיר במשפחה, חברים, שכנים, את כולם ללמוד תורה. במקום להיות בבית ספר א' ד' גורדון השפן קיבל נזלת. יכולת להציל נשמות. יכולת לעזור לנזקקים. יכולת להציל אנשים מגירושים. לא יכולת לאסוף אין סוף דברים. עכשיו אין לך את הכוח. למה? אתה לא מאיר לאשתך שמתלבשת בחוסר צניעות. דבר אחד בעל חשבון השני, אבל זה לא מה שרציתי להתרכז. זה איך אומרים, על הדרך. יש נקודה מאוד חשובה בחזל שמקפידים עליה בעקביות לאורך כל השס. רוצה להתעשר? תדאג שאשתך תהיה מאושרת. קנה לה מתנות, תן לה מחמאות, אל תצער אותה, אל תאחר, אמרת לה, אתה מגיע בשבע, תגיע בשבע, אל תגיע 8. אל תבזה אותה, אל תענה אותה. מי שמענה את אשתו והיא בוכה, הצער שלה גורם לו פגיעה ישירה בפרנסה. מעומת זאת, אם הוא רוצה להתעשר, הוא דואג ומשבח ומצ'פר את אשתו בכל מיני דרכים אפשריות, יש לו ברכה מיוחדת שאין אותה לאדם אחר. עכשיו השאלה היא עדיין עומדת בעינה, מה הקשר? מה הקשר? תגיד, אני שימחתי אותך, עוזר לך וזה, בסדר, שיעזרו לי אנשים גם. מידה כנגד מידה. מה כאן מידה כנגד מידה? התשובה היא שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון וירא השם את האדם. מה? לא טוב היות האדם לבדו. לא טוב שאדם יהיה לבד. אעשה לו עזר כנגדו.
אני אעשה לו עוזרת. חברותה. שיהיה לו טעם בחיים. לא, השם לא רוצה שיהיה לבד. תגידו, מה שהשם אמר, לא טוב היות האדם לבדו, זה הכוונה של האדם לא טוב או לעולם לא טוב? מה אתם אומרים? מה אתה אומר? לאדם לא טוב? יש אנשים יגידו לך, אני, תן לי רק להיות בכולל כל החיים שלי עם הספרים, לא רוצה כלום, לא אישה, לא עוגמת נפש, לא לטפל בילדים, עזוב אותי מכל זה. אם היה תלוי בי, הייתי עכשיו חותם. כל החיים שלי להיות, לא רוצה בכלל שום כאב ראש. אחד כזה בן עזאי. חשקה נפשי בתורה, הוא אמר. רגע, אז פרובו, אתה מדבר על העולם. אני שואל, שהשם אומר לא טוב היות האדם לבדו. הכוונה לא טוב לאדם מבחינתו האישית, או לא טוב לעולם, כי אם כל אחד ירצה להיות לבדו, או שכולם יהיו כמו בסן פרנסיסקו, אז תוך שני דורות העולם ייגמר. אין ילודה, אין כלום, אין זכר ונקבה, נגמר הסיפור. אז ממילא פשוט שהקדוש ברוך הוא גם מתכוון שהעולם צריך ליישב אותו, יש מצוות יישוב העולם. מצווה הראשונה ביהדות, פרו ורבו ומילאו את הארץ. חייבים להתרבות כמה שיותר, זה מצווה ראשונה. מצד שני כתוב כל השורה בלא אישה, השורה בלא ברכה. זאת אומרת שגם לטובתו של האדם הוא צריך שתהיה לו אישה. אז אנחנו רואים שמה שהשם אמר לא טוב היות האדם לבדו, זה גם לא לא טוב וגם לעולם לא טוב. טוב, עד כאן הבנו. עכשיו השאלה היא כזאת. השם עשה לו אישה, הוא ברא אותה מה-DNA של האדם. כל הבעלי חיים נבראו כל אחד בפני עצמו. זכר בפני עצמו, נקבה בפני עצמה. אצל האדם הוא ברא את האישה מתוך ה-DNA של האדם. זה מאוד פלא פלאים פה. שלמה האישה לא נבראה בפני עצמה? כדי להראות לכל הסיבה שבראתי אותך זה לעזרתו של האדם. עזר כנגדו. מה זה כנגדו? מולו. כנגד זה הכוונה ממול. תעמדי לו לעזרה. זה תפקידך בעולם. לא שאת לא חשובה, את חשובה מאוד. הנה עובדה שיש הרבה הלכות, לעזור לה, לעזור, לפנק אותה. כתוב בגמרא שהאדם צדיק, מה איתו? שהחובה שלו היא לאהוב את אשתו כגופו. כמו שאתה אוהב את עצמך, אתה אוהב אותה. ולכבדה יותר מגופו. מה שאתה מכבד אותה, יותר מה שאתה מכבד את עצמך. ככה זה הדין. אתה צריך לכבד אותה יותר מה שאתה מכבד את עצמך. כל הזמן, מה זה, איך מכבדים היום בן אדם? מחמאות, כבוד, אף פעם לא צועק, לא מקלל, לא צועק, לא מרביץ. לא, אני יודע מה עושה לטרח לאבא שלך, לא סוגר לתדל, לכל מיני טריקים של ילדים בגנון, שכל יום צריכים להתעסק איתם. לא נותנים לרבנים מנוחה, בגלל שהם לא יכולים לעבוד על המידות הנוראיות שלהם. חצי מהרבנים בעולם צריכים לבזבז את הזמן ואת החיים שלהם להיות גננות. אני מדבר איתכם מניסיון. גננות, לבזבז עליהם עשרות של שעות של לימוד תורה והצלת נפשות, בשביל לעשות בין פלוני לפלונית שלום, שני ילדים בגנון עדיפים עליהם, לא מתביישים איך שהם מתנהגים. אין להם גרם של בושה וגרם של דרך ארץ וגרם של כבוד לכל הזוגות האלה שבאים ומטריחים את הרבנים עם כל האגו והמשחקי כבוד שלהם. נורא והיום מה שקורה היום. ממש גננות, גננות. היום להיות רב זה להיות גננת, בייביסיטר. אם זה בקהילה שלו, אם זה בזוגות שבאים אליו, נורא והיום מה שאתה שומע. ועוד אחרי שאתה מבזבז עליהם כל כך הרבה זמן, עד שבסוף אתה מסדר את הגט, הוצאת ממנו את הגט בעוגמת נפש שאין דוגמתה, הסכים לחתום, הסכים לתת לה את הכסף, את המזונות, לחלק את החלוקה עם הילה, הכל, עברת שבעה מדורי גיהנום, בסוף היא אומרת, יש לי עדיין רגשות אליו. כל הכבוד, חזק וברור. שנה בזבזת לכל העולם את הזמן, כולם שרתים שלה, רצים, שרתים אותה, רצים, משכנעים אותו, מדברים, מבזבזים על זה ימים ולילות ופגישות, והפרימדונה, יש לי עדיין רגשות אליו. אז למה שנה שרפת לנו את הזמן, זמן יקר? והרי כמובן שזה הכל גם בחינם בדרך כלל. רוב הרבנים שעושים שלום בית לא מבקשים על זה כסף, עובדים בחינם. רק בארץ יש מין כזה דבר שכל הרבנים צריכים להיות הפריירים של הציבור. איזה רב שגובה עבור שירות מיד נהפך לפושע. יש מין כזה.
כזאת רופא, ביקור פרטי 1,000 שקלים אדוני, כן אדוני, תודה שהסכמת לבוא. עורך דין, רק לענות לך בטלפון פה $300 לדקה, ענה לך 2 שאלות. יש איזה אחד מתקשר לעורך דין, אומר, תגיד, זה נכון שאתה גובה $300 ל3 שעות? אומר לו, כן. אומר לו, למה כזה יקר? אומר לו, כי אני עורך דין מספר 1. נשארה לך עוד שאלה. כבר שאלת שתיים. עוד שאלה, ואני כבר מגייץ את הכרטיס. טוב, נחזור לעניין. הקיום שלך בא ממנו, דווקא שתדעי, לא סתם קוראים לו בעלה, כי הוא צריך להיות הבעל הבית שלה. וגם זה שבועלה, בשם יש כבר את כל המהות של הבעל. והשאלה שצריכים לשאול, למה רבותיי, תשמעו טוב ג'ינג'י היקר, למה רבותיי, למה רבותיי? אני חייב להגיד, אתה הזכרת לי שעכשיו אמרת נשוי, ברוסית אומרים, לאישה זמו שם, את נשואה זמו שם, זה כאילו זמו שם, אחרי הגבר. אחרי הגבר. למדו משהו הרוסים. חוץ מלהפציץ בסוריה, הם יודעים עוד דברים. ולשתות קצת וודקה ולשחק שחמט. טוב מאוד, ברוך השם. בכל אופן, תשמעו טוב, נסיים בזה. נשאלת השאלה, למה אם שימחת את אשתך, יהיה לך עושר? ואם אתה מצייר אותה, יהיה לך עוני. למה? התשובה, תשמעו טוב, טוב, אתם לא שמעתם חידוש כזה הרבה זמן. אצל הקדוש ברוך הוא הכל מידה כנגד מידה. מה אומר לך השם? שמע טוב. כשאתה אכלת מן העץ, כבר בראתי אותך, מרדת בי. אכלתי ואוכל עוד. זה מה שאמר לו אדם הראשון. חווה, מרדה בי. מה העונש שהטלתי על האדם? בזעת אפיך תאכל לחם. מה העונש שהטלתי על חווה חוץ מבצער תלדי בנים וצער גידול בנים והיריון קשה וכו'? מחוץ מזה מה עיקר העונש? ואל אישך תשוקתך והוא ימשול בך. האיש ימשול בך. זה כתוצאה מזה שהחטאת אותו בעץ הדעת. הבעל ימשול בך. תרצי, לא תרצי, לא יעזור לך כלום. שמעו טוב, עכשיו מה אני מראה לכם פה? ברגע שאדם בא הביתה ורואה אשתו, הילדים, שלום פרים, לא לבושים, מלוכלכים, אין אוכל, ארוחה מוכנה, ארוחת ערב, הכל על הפנים, היא בטלפונים, אני יודע, היא קוראת עיתון, לא מה, זה לא אכפת לה מכלום בכלל, אחרי שהוא בא אחרי יום מפרך בעבודה, היא לא מאירה לו פנים, לא שום דבר, והוא נכנס, ובמקום להוציא עליה את כל העצבים שלו וכל התסכול, הוא מחייך לה, אני רואה שהיה לך יום קשה היום, לא נורא, אני אכין לעצמי, אפילו שזה לא התפקיד שלו, אבל בכל זאת, הוא לא מקפיד עליה. הוא מתנהג איתה לפנים משורת הדין. באמת, מגיע לי ארוחה, זה המינימום שאת יכולה לעשות לי אחרי שיום עבודה, שאני עובד קשה לפרנס את הבית, ובכל זאת, את צריכה גם להתקדשת לכבודי, להתייפות לכבודי, כמו שהגמרא מביאה עשרות דוגמאות, שאישה צריכה להיות יפה לבעלה וכו'. ואני מוכל על הכל. מוחל על זה שהיית כל היום בקשקושים ודיברת בטלפונים ולא שילמת משכנתה בזמן והילדים ככה מלוכלכים ולא קילחת אותם עדיין ולא עושה מזה סיפור. איפה היית? חיפשתי אותך כל היום, הייתי אצל חברות 19:00 וחוזרת מהחברות, הילדים ככה לבד, זה בית שלום פר, לכלוך על הקירות, בלגן, הקיור מלא עד לכאן, לא אכפת לה כלום, אני בשלה, אני צריכה עוד מנקה, לא מספיק לי פעמיים בשבוע. הוא עומד להתפוצץ, הוא בוער מבפנים ולא אומר לה מילה. אומר הקדוש ברוך הוא לאותו אדם, תשמע טוב, אתה מעביר על מידותיך, שימו לב טוב. מה הכללה של האישה? והוא ימשול בך, אתה לא מושל בה. יש לך את הזכות למשול בה, על פי התורה. ואתה מוכל? אתה משחרר אותה מהעול שלך, אתה כביכול הבעל, הבוס שלה, ואתה מבליג. זאת אומרת, אתה הסרת ממנה במו ידיך את הכללה שהתכללה בו. אני מסיר ממך את הכללה, בזעת אפיך תאכל לחם, מידה כנגד מידה. שמעתם מה זה? איזה סוד יש פה. זה הקשר. אתה מסיר ממנה את מה שהתכללה בו, מגיע לה במלוא חומרת הדין. ככה חווה התקללה וכל אנשים בעולם. אבל אתה, זה חזל, אתה
לא מקפיד עליה במה שהיא מחויבת, מעביר על מידותיך, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. אני רואה בדיוק את זה, עכשיו אתה צריך להזיע קשה להביא פרנסה, עצבים, עוגמת נפש, תנועה, פקקים, פגישות, אנשים מעצבנים, בוס תורדן, מסלק ממך את כל זה. יש עוד דבר, כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. אתה לא צריך לדאוג, לא עבודה, סידורים, בירוקרטיה, משרד הפנים, משרד הזה, משרד הרישוי, חידוש רישיון, רופא, בדיקות עיניים, אין לך את כל זה, למה? אתה קיבלת על עצמך עול תורה, אני מעביר ממך את כל שאר העולים שבתורה. יש עול כזה ועול כזה, עול כזה, עול תורה! מסרת את נשמתך על התורה, אתה מוכן לקבל כל הלחץ של הלימודים, ולקום בבוקר מוקדם, כל היום, לחשוב, לפוצץ את הראש בסברות, להתעלם מהתענוגות של העולם הזה. אני מעביר ממך את כל שאר העולים. אלה שלא רוצים, יהיה להם גם כן עול. אבל העול שיהיה להם לא מביא להם מיליונית מהשכר שלך בעולם הבא. הוא יש לו עול והוא יש לו. דרך אגב, תדעו לכם, אני אומר לכם את זה וזה בדוק. בארץ יש הרבה אנשים עובדים קשה מאוד. 10 שעות ביום, 9 שעות ביום. מרוויחים 4,000 שקלים בחודש, פועל ממוצע. $1,000. 4,000 דולר. כמה אברך מקבל? בסביבות $500. משרד הדתות נותן לו עוד איזה 170-180 דולר. כבר כמעט $700 יש לו. אשתו שומרת קצת על ילדים, פה שעתיים, פה שלוש, זה מגיעים גם כן $1,000. והוא מרוויח 600,000 מצוות ביום, והחילוני הזה שעובד במשרד זה, במשרד ההוא, ובמפעלי ההלב, והמפעל ההוא, ובאוטובוס, ובמוני, לא יודע איפה. עובד כמו עבד, ואין לו שום זכויות, לא מרוויח שום מצווה כל היום. מצווה אחת לא עושה כל היום. מה עושה? פקיד, חותם לאנשים, ניירות, מסה, מטיס, מפקיד לו בבנק, פקיד בבנק, לא יודע כמה מרוויח. שומע? מלמד שהאדם בא מהקוף. עובד כמו חמור, מקבל ביזיונות מהילדים, יורקים עליו, צועקים עליו, בדיחות, צוחה מורה, זורקים עליו ביצים. קבל $1,000, ובסוף אומרים לו, מה לימדת כפירה 30 שנה? בוא עכשיו נתחיל לשלם לך על כל העוונות שעשית. והוא חי בדוחק, אברך, נוסע באוטובוס, אין לו תמיד כסף, פעמים יומיים אין לו פרוטה בכיס. בסדר, עוברים קשיים, זה לא, לא אמרתי שזה קל. אבל לפחות העולם הבא שלו מסודר, 600,000 מצוות ביום, של 10 שעות לימוד, ככה חפץ חיים עשה חשבון. תעשו בעצמכם חשבון כמה זה בחודש. אלה רצים ואנחנו רצים. אלה רצים לבאר שחת ואנחנו רצים לחיי עולם. נכאורה נראה הכל אותו דבר. זה לובש חליפה, זה לובש חליפה. זה לובש, זה נוסע במכונית, זה נוסע במכונית. זה הולך לבית, זה הולך לבית. זה יש לו אישה וילדים, זה יש לו אישה וילדים. זה יושב אוכל ארוחה, זה יושב אוכל ארוחה. כמעט הכל אותו דבר. זה יש לו חיי נצח, זה אין לו כלום. רק ייסורי מוות שהוא מת. חילו לשבת, עבודה זרה, ניאוף, גנבו. איך זה רשימה? לא משתלם, לא משתלם בעבור כמה תענוגות מטופשים לאבד את חיי הנצח. תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא מחל על כבודו כדי שיהיה שלום בית. מחל על כבודו. מוכן שימחקו את שמו. אם אדם חשד שאשתו זנתה, היה מביא אותה לכהן. הכהן היה כותב את שם המפורש על קלף כמו מזוזה, שם אותו בתוך המים. המים היו מחליפים צבע מהדיו. האישה הייתה שותה את זה, קוראים לזה מים המערערים. ברגע שהאדם שותה את זה, היא האישה, אם זנתה היה אז נס גמור, מתפוצץ לה במקום הרחם. ואם לא, היא מקבלת ברכה מהכהן, שכל ילדיה היו צדיקים וכו'. כמובן, מה אתם חושבים, שנשים היו מתות? לא. בגלל שהיה האופציה הזאת, קודם כל הרבה לא זנו. כי הם ידעו, חביבי, פה אין חוכמות. זה לא כמו היום מכונת אמת, ואתה יכול ללמוד איך לרמות במכונת אמת. מכונת אמת של הקדוש ברוך הוא לא יעזור לך כלום. אתה בא,
המים כבר יוכיחו. שם המפורש, השם מחק את שמו. מי שכותב תפילין ומזוזות ומוחק את שם השם, אין לך רשע יותר גדול ממנו. למחוק את שם השם. אתה יודע, איזה עבירה זו. איזה אחד קנה מכונית בארץ, מכונית יפה. היה סופת חול. אתם יודעים, בארץ יש פתאום סופות חול, בדרום, זה. כל המכונית מלאה בחול, על מכסה המנוע. בא איזה שכן קנאי, שומעים? כתב את שם השם, יוד, קי, וו, קי. יוד, אי, וו, והי. על החול, על המכסה מנוע. השכן הדתי יורד בבוקר, מסתכל, וואי, אני לא יכול עכשיו לזוז. ימחק שם השם. אי אפשר למחוק את שם השם. מה, אז עושים את זה בשלג, אסור למחוק את זה? הוא רץ את זה לרב עכשיו. אומר לו, כבוד הרב, מה אני עכשיו אעשה? אומר לו, הרב, תחכה שיהיה רוחות ועוד קצת שימחק לבד, ואז אתה יכול לנסוע. שומעים? מה אם בהודעות אתה רושם בטעות? בהודעות אין בעיה, זה סתם אורות. פה כתבו, פה מישהו ממש כתב. אמנם, זה לא נחשב כתיבה. אמנם. יכול להיות שזה רק איסור דרבנן. כי כתיבה צריך שיהיה לה קיום לעד. אם אדם עכשיו כותב על חלון שיש בו עדים, כותב בשבת. עכשיו בא, ראה עדים, אתם מכירים שהיינו ילדים, היינו כותבים על החלונות. אז עכשיו אדם כתב שם שיש בו כמה אותיות. מעל שתי אותיות זה איסור דאורייתא. אבל פה, כיוון שאין לזה קיום, עוד מעט תצא השמש, זה באמת להתעדה. אז זה רק איסור דרבנן, זה לא איסור סקילה. אבל אם זה היה נשאר, כותב עם דיו על הקיר אפילו משהו, יש כאלה יושבים בשירותים, מקשטים את כל השירותים בכל החברות שהיה להם בחיים. מחזור זה ומחזור זה, וההוא וההי, שומעים? עכשיו עושה כזה דבר בשבת, סור סקילה. שומעים? אז הקדוש ברוך הוא אמר, אני מוכן שימחק שמי כדי לעשות שלום בין בעל ואישה. תראו כמה גדול השלום. כמה צריך מיליון פעמים לחשוב לפני שרבים, כמה צריך לעבוד על המידות, כמה כדאי לא לריב עם אנשים, לא כדאי לריב, רבותיי, אני אומר לכם, מה שאפשר לפתור במחילה, עדיף במחילה. כל מי שמוכל בלונגרן, בסופו של דבר, לעולם לא מפסיד מזה. גם אם נראה שבעולם הזה הפסדת, בעולם הזה הפסדת, בעולם הבא תקבל על זה, מענה אחת, כפליים פי אלף אלפי אלפים. נסיים במעשה שהיה, איזה זוג אחד, חרדים, אבא שלהם השאיר להם ירושה גדולה מאוד. כל דבר וכתב, דבר הוא כתב מי מקבל מה. אתה מקבל את המפעל, אתה מקבל את החנויות, אתה מקבל את הבניינים, כל אחד נתן לו מה שמגיע לו. ועל המכונית שלו, הוא שכח לכתוב בצבא. יש לו מכונית גם. כתב הכל, את המכונית הוא שכח לכתוב. התחילו להתווכח על המכונית, כל אחד רוצה את המכונית לעצמו. אז אחד אמר, אני אשלם לכם מה שהמכונית שווה, נגיד שווה 100,000 דולר, אנחנו 4 אחים, כל אחד מכן מקבל ממני 25,000 דולר, תשאירו לי את המכונית. לא, אני רוצה את המכונית, אני רוצה, אני. לא ויתרו, לא ויתרו. בסוף, ראו שככה, באו אל הרב, אומר להם, רבותיי, מה אתם ילדים קטנים? בסדר, אחד, נו, תוותרו אחד לשני. בסוף אחד אמר, אתם יודעים מה? יאללה, אני מוכל, בסדר. השני אמר, אני מוכל. עוד אחד מסתכל אחד לשני, אני לא מוכל, אדוני, אני לא מוכל. טוב, אז אני אמחל, מאכל גם השלישי. יאללה, רב, התביישו. הוא לקח את המכונית, נסע 100 מטר, פגע בו מסעית ומת במקום. 100 מטר נסע. שמעתם מעשה שהיה. לא יצא עוד מהשכונה. תאונה קטלנית ומת. אם זה היה בגלל זה או לא, זה רק השם יודע. אני לא יכול לדעת בוודאות. אז אני רק מראה לכם, אם הוא היה מוכל, אז אולי נוסע באוטו. אז מילא, אולי הכל היה מתגלגל אחרת. יש בונות שמיים, לא נדע לעולם. אנחנו תמיד מותר לנו להגיד ולשער ולנחש מה שכתוב בתורה ובחזל, בגמרות. כתוב שכל העונשים של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, מותר לנו לשער שמה שהבן אדם הזה קיבל, מגיע לו כנגד העבירות שהוא עושה, מידה כנגד מידה. אם זה בגלל השבת, או בגלל זה, או בגלל זה, לעולם לא נדע. אפשר רק לשער, אבל רק השם יודע בדיוק.
אבל מותר לשער. למה מותר? חז"ל שיערו. מה אתה רוצה? חז"ל אמרו, מידה כנגד מידה. למה נהנה זה בעיניו, שמשון, פגם בעיניו, נהנש בעיניו, שנקרו את עיניו? מי נתן לחז"ל רשות לדבר על שמשון הנביא, שהיה קדוש מבטן? אומרים לו, מפני מה נקרו הפלישתים את עיניו של שמשון? מפני שנתן עיניו באישה שאסורה לו, דלילה הפלישתית הגויה. מה, מותר לדבר ככה על הרב הראשי? אלא מה? רוצים ללמד אותך, חביבי, זה תורה פה. כל העונשים באיבר הזה, או באיבר הזה, או באיבר הזה, שום דבר לא מקרי. שמעתם? היום בימינו, בארץ, כבר אי אפשר להגיד כמעט שום דבר מהתורה, מהגמרא ומהרמב״ם, או משולחן ערוך. כל מה שאתה אומר שלא מוצא חן בעיני החילונים או בעיני כל מיני רשעים, ישר מצאו שיטה. עושים עליך תוכנית טלוויזיה, או באינטרנט, או בעיתון, או בכל מיני תוכניות של כל מיני מושחתי עולם, שאין רשעים יותר מהם בכדור הארץ. תופסים רבנים צדיקים, נבונים, שמוסרים נפש ללמד תורה, קוראים לך פסוקים פשוטים ברמב״ם. אלה הפלגמטיים, הבורים והמי הארצות שבחיים שלהם לא החזיקו רמב״ם ביד, לא יודעים בכלל מה זה רמב״ם, הם חושבים שיש רק בית ספר רמב״ם או רחוב רמב״ם. תגיד לו, תמצא לי ספר של רמב״ם, נראה מה זה, מי? אני לא יודע, מה אתה מדבר? חיים שלו לא פתח ספר של תורה, ספר לא פתח. ומרשה לעצמו ללגלג, לבוא, להקליט, כל מיני שטויות כאלה שאנחנו רואים. חלאות המין האנושי. הנחמה היחידה שיש בכל זה, שתי נחמות. נחמה אחת, אוי להם יום הדין מה מחכה להם. מי שלמד מה מחכה לרשעים האלה ביום הדין, אין מה להצטער. תן להם לקרות לעצמם קבר שהם יסבלו בו לעד ולעולמי עולמים. זה א'. אבל יש עוד נחמה. אני אגיד לכם את הנחמה הזאת. אומר דוד המלך, אם תחנה עליי, מחנה. זה תהילים חפזיים, ממש בזה נסיים, מחילה מכבודכם. אם תחנה עליי, מחנה, שומעים? אם יש עכשיו, יש חונים עכשיו, אנשים שמסביבי חונים, מה זה חונה? חונה זה הכוונה בשלווה, חונה, רגוע, עוצר. אומר דוד המלך, רבותיי, תשמעו טוב טוב, אם אדם עושה מצווה גדולה מאוד, אדם בא לעשות מצווה גדולה מאוד, ואף אחד לא מערער עליו, הוא עומד לפתוח איזו ישיבה גדולה, ללמד תורה, ללמד אנשים, להחזיר אותם בתשובה, אף אחד לא מפריע לו, לא השכנים, לא השלטונות, שום דבר. העשירים מחכים לו עם הצ'קים כבר, כבוד הרב, מתי תבוא לאסוף את הצ'ק? בעל הבית הוריד לו חצי מהשכר דירה, משהו כאן לא בסדר. מה זה? אין התנגדות? סימן שהשטן לא פוחד. השטן לא פוחד? סימן שאתה, אין לך שום דבר, או שזה לא שם שמיים, או שלא יצא מזה כלום. לכן השטן לא רועד. אומר לך דוד המלך, רבותה, אני קורא לכם, אם תחנה עליי מחנה. אם עכשיו אלה שמסביבי מקיפים אותי, אף אחד לא קם להילחם בי. שומעים? לא יירא לי בי. מה אומר? אומר, אני, משהו פה לא בסדר. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אם עכשיו קמים עליי למלחמה, עכשיו אני בטוח בדרכי, שתבח שמו. סימן שאני מפריע לשטן. כל דרשן שאף אחד לא נלחם בו, הוא לא מועיל כמעט בכלום, לכן השטן לא פוחד ממנו, לא מזיז לו לשטן. לעולם אף אחד לא יגיד נגדו מילה רעה. למה? הוא, איך אומרים? בדי של השטן. חברים, תמשיך לדבר דברי סרק, אל תזעזע אף אחד, תמשיך ככה, פרווה, רק דברים שנהנים לשמוע. מי שאומר את האמת שורף להם את הלב, כי חלק מהרשעים האלה עוד יש להם מצפון קצת. שומעים את האמת, זה הורג אותם. זה
ככה, והוא ככה, כל אחד והזה שלו. פתאום שומעים את הדברים האלה, זה הורג אותם. רק מה, יש אנשי אמת, אומרים, וואלה, הוא צודק. אולי הגיע הזמן שאני אתעורר. מתחילים להתעורר. ויש כאלה אומרים, אני חסל אותו. מה, הוא יגיד לי, דרוך לי ככה ליבלות? יוצאים למלחמה, ומי מסדר את הכל? השטן, כמו שנתתי לכם דרשה שלמה פה. דרשה שקראנו לה חיילים של השטן לעומת החיילים של השם. זה היה השם שלה. אומר לך, תשמעו טוב, אדם שהולך ברחוב עם יהלומים, ואדם שהולך ברחוב עם פח זבל, למי נתפלים כל הרשעים? באים לזה שהולך עם שקית זבל, או לזה שהולך עם תיק מלא ביהלומים? זה שהולך עם יהלומים. מי שיש לו זבל ביד, את מי הוא מעניין? אף אחד לא רוצה להתקיף אותו. מי שבא עם יהלומים, מיד השטן שולח לא מתקיפים. מה? אבל מה? תמיד סופה של האמת לנצח. תמיד. אם לא עכשיו, עוד 20 שנה. אבל היא תנצח בסוף תמיד. הכל בסופו של דבר, מאז יצא מתוק. נלחמים, עד רב, א' אתה מתפרסם. צ'יק צ'ק לכל העולם. דבר שני, אומר הרמב״ם לבן שלו, אחרי ששרפו את הספרים שלו חכמי צרפת, אנשים שידעו תורה, חשדו ברמב״ם שהוא אפיקורס, בגלל שהוא דיבר עניינים של מדע, שרפו את הספרים שלו בצרפת, בפריז. אמר הרמב״ם לבן שלו, רבי אברהם, אל תענה להם מילה. סופה של האמת לנצח בפני עצמה, הכוונה האמת של עצמה תנצח, לא צריך שום השתדלות, רק סבלנות וביטחון בהשם. שירקדו, שינבחו ערב הרשעים, שירקדו על הדם, אין לך מה לדאוג. סופה של האמת תמיד לנצח. שב ותתעסק במלאכת הקודש. מה היה סופם של אותם אנשים? הגויים חתכו להם את הלשונות, הלשונות שלהם נפלו על הרצפה אחד אחד. שומעים? היה אחד רבנו יונה גרונדי הצדיק שכתב את ספר שערי תשובה, שזה אחד הספרים החשובים ביותר של המוסר שנכתבו אי פעם, גם לפני 800 ומשהו שנה. איך בא הספר הזה לעולם? איך? מתוך רגשות אשמה וחרטה ובושה ותשובה של רבנו יונה עצמו, שהוא בהתחלה בעצמו חשד ברמב״ם והלך ודיבר נגדו, ואחרי שהתברר לו שהוא ראה ששורפים את התלמוד הבבלי בצרפת, והוא הבין שזה מידה כנגד מידה, שרפתם ספרים של חכם, ועכשיו שורפים את כל התורה פה, ואת היהודים יחד איתם עשו ערימות שמה, שרפו את הכל. הוא הבין שהוא טעה, רק ההבדל בינו לרשעים של היום הוא ככה. הרשעים של היום, כמה שמראים להם שהם שקרנים, הם רק מוסיפים יותר שקרים. מוסיף אבון ופשע וחטא, בלי סוף, כדי להצדיק את דרכו העקומה. הצדיקים של אז, זה היה טעות חסרת כוונה, לא התכוונו לעשות את זה. חשבו שבאמת הרמב״ם הלך למקומות של מדע, של גויים, חשדו בו. ברגע שהוא הבין שהוא טעה לגבי הרמב״ם, שהוא גדול הפוסקים באלף שנה האחרונות, הוא הלך כל החיים שלו מבית כנסת לבית כנסת, דפק בדוכן, ואמר, אני מבקש מחילה מהחכם הזה, משה בן מימון, שהוצאתי עליו שם רע וכו'. אתם יודעים איזה קשה היה בזמנו לעבור בכל העולם? איזה תחבורה היה לו? חמור, סוס, מה היה לו? תחשבו עכשיו, ערים, צלעים, אין מכוניות, אין רכבות, אין מטוסים. צריך לעבור מאונייה למדינה ההיא ולמדינה ההיא ולחפש את הבן, אין GPS. שאומר לך איפה הוא נמצא כל בית כנסת, טלפונים, מתי אפשר לבוא. עשרות של שנים של עבודת פרך על שעה של דיבור רע על חכם. וככה הוא גם כתב את הספר הזה, שכבר הציל אלפים של אנשים שזכו לחזור בתשובה. מאז יצא מתוק. אבל זה התשובה של אדם צדיק. אלה הרשעים הארורים האלה, הם רוצים להפסיק עם התאוות והעבירות שלהם, תופסים את הרב הצדיק שדיבר נגדם, עושים ממנו תוכניות בטלוויזיה, כמו שרואים היום. אבל לא לדאוג, זה רק
מתנה נפלאה מהשם. קודם כל, השכר שלך בשמיים עולה בפי אלף אלפי אלפים, זה דבר ראשון. שעה אחת של צער יפה ממאה שלא בצער. והדבר הכי חשוב זה ראייה ברורה שהשטן רועד ממך. בגלל זה הוא מכוון את כל החיצים עליך. ביום שהפסיקו להילחם בך, גמרת את הסוס. יש כאלה שפעם נלחמו בהם הרבה, בתקופה שהם הועילו לעם ישראל. מהיום שהם הפסיקו להועיל, מסיבות כלשהם, מילה אתה לא שומע מהרשעים עליהם. שום דבר בתקשור, כלום. כבר לא מעניינים אף אחד. אבל הדרשות שלהם עדיין בכל העולם, באינטרנט וזה, מהתקופה היפה שלהם, זה לא משנה. השטן כבר לא פוחד מהם, הבן אדם הזה גמר את התפקיד שלו כבר. אין, הוא לא מזיז לי יותר. הוא כבר לא מחזיר, הוא לא עושה, הוא לא מחזק. עזוב אותי ממנו, אין לי מה להתמקד בו בכלל. יש אחד צעיר חדש, כוכב עולה, מדבר דברי אמת. אני חייב להילחם בו בכל הכוח. המלחמה בו תהיה כמו מלחמה באלף אחרים שלא מועילים. לא מזיזים לו בכלל. זה כל זה אמת לאמיתה. אמרתי לכם עכשיו פסוק. שאני הוצאנו את הספר הראשון, את הסרט הראשון בתולדות עם ישראל, החזרה בתשובה, אינפורמציה אלוקית. לפני 17-18 שנה. אז לא היה דיסקים, לא היה DVD. היה קלטות וידאו פרימיטיביות וקלטות טאפ. כמה זה אחד שגם כן מת מכינה, לא יכול היה לסבול שמישהו עומד לגנוב לו את ההצגה אחרי שהוא ראה את הסרט הזה, איזה סרט טוב ומשכנע. לא היה מעולם סרטים להחזרה בתשובה עדיין. זה הסרט הראשון שנעשה, פורמציה אלוקית. באתי לאחד החכמים במונסי שיושב כל החיים שלו בתוך חדר עם ערימות של ספרים ולומד כל החיים שלו. זה החיים שלו, אין לו כלום, לא הולך לאף מקום, רק יושב מהבוקר עד הלילה, לומד תורה כל היום. יכול להיות יותר מדי קדושה מזה, בעל מידות, רב אשכנזי צדיק. נכנסתי אליו, אמרתי לו, כבוד הרב, הייתי כבר מיודד איתו, כי באתי אליו כבר כמה פעמים קודם בכל מיני עניינים של ייעוץ. אז הייתי צעיר מאוד, הייתי בסביבות 29 אז. אמרתי לו, כבוד הרב, אני בלחץ, אני דואג. אומר, מה אתה דואג? אמרתי לו, הסרט רק יצא, התחיל להתפרסם, כבר הרבה, כבר עשינו כמה אלפים, התחלנו לחלק. קם אותו אחד, מפריע, מתקשר, אל תכניסו, אל תקרינו. ככה זה היה. איכשהו שמע את זה, אורו פניו. חיוך ענק היה לו. תפס לי את היד עם שני הידיים, ככה, בחמימות. השתבח שמו, איזה בשורות טובות. אני באתי לפקוד והוא חוגג לי. קם, חיבק אותי ככה, לא חפס לי את היד. אני אומר לו, מה? לא הבנתי, הייתי בשיא התמימות, לא הבנתי מה זה פה עכשיו. אומר לי, אני אגיד לך את האמת, עדי נפש, צדי גמור. אומר לי, כל עוד שאמרת לי שאתם מוצאים את הסרט הזה ועוד לא היה כזה דבר, ואמרת לי שכבר עשיתם אלפים וחילקתם, וראיתי שאין על זה שום התנגדות של השטן, כלום. אמרתי כאן משהו לא קשורה, זה לא ייתכן, זה חוק בבריאה. דבר של קדושה, מיד השטן נכנס להפריע. עכשיו שאתה בא ומבשר לי כזו בשורה טובה, בטוחני, בטוחני, שזה הולך להיות הצלחה גדולה. שמעתי את זה, קיבלתי כוח, ביטחון, זה התחיל, חרש את כל העולם, תרגמנו אנגלית, רוסית, מה, 500,000 קלטות עשית. בעידן כזה פרימיטיבי לפני 17-18 שנה. ומזה הכל התחיל, כל הסרטים שאתם רואים היום. הכל, הילודה שלהם היה מהסרט הזה. שיובל עובדיה הצדיק ואנוכי, אני זה שדיברתי בבית של ההורים שלו ברמת גן, משם זה צילם אותי. ואז היה לו קופסה ענקית כזאת פרימיטיבית, איך היו מכינים הסרטים לעומת היום, היום הכל עם המחשבים, תוכנות, היה לו קופסה ענקית כזאת. הוא עבד על זה 300 שעות להוציא סרט של 72 דקות. היום, עם התוכנות של היום, לא יודע אם הוא היה צריך לעבוד 50 שעות אפילו. אבל זה רק מראה לכם, הוא השקיע את החיים שלו בסרט, לא רצה כסף, לא, בכלל לא עלה, לא עלה פה איזה משהו אישי פה, זה מה שיפה פה, למה זה הצליח? זה סרט, לעומת הסרטים שאנחנו מוצאים היום, הוא סופר פרימיטיבי. לעומת הסרטים שאנחנו מוצאים היום ברמה של קולנוע.
אבל הסרט הזה החזיר אלפים של אנשים בתשובה. אלפים, רבנים גדולים היום חזרו מזה. למה? בגלל שאני כשעשיתי את הדרשה, בכלל לא ידעתי שזה דרשה לסרט. סתם, היה דרשה רגילה ברמת גן, להרבה חילונים ושכנים ומהבניין, ההורים שלו, דודים, חברים. 4 שעות דרשה, דברים היו יוצאים מן הלב. וגם בחינם, אז לא היה שום נגיעות עצמית. והוא הסריט אותי במצלמת בית קטנה בכלל. לא איזה מצלמות של האולפנים, סתם מצלמה ביתית. תראו את הזווית, היה לי כיסא בפרצוף. לא ידענו שהולכים לעשות מזה סרט. והוא, על דעת עצמו, החליט לעשות את כל העבודה בהתנדבות. השם ראה כל כך מעמד של שני יהודים, בלי שום טובות אישיות, רק כדי להחזיר יהודים בתשובה. הוא בירך אותנו. היה לנו ברכה ענקית בסרט הזה. ישר יש פנחס ראובן בארץ, ששמע, הידיד הוותיק שלי, הרב יגאל כהן, שלמדנו ביחד פה בישיבה באמריקה, במונסי, היום הוא גם כן רב חשוב בארץ, בבני ברק, הוא הכניס את זה לפנחס ראובן, פנחס ראובן ראה את זה, הוא לא, אמרתי לכם, זה עוד לא נשמע שיעשו סרט להחזרה בתשובה, הכל היה לשנייה עד היום. אמר, כל חודש 10,000 אני עושה. ככה זה הגיע לכל הארץ, הכניסו את זה בכבלים של החילונים. החילונים אמרו, סרט כזה אנחנו מוכנים להכניס. כבלים, לא היה כמו היום כבלים, היה כמה מקומים, קצת בצפון, קצת בדרום. למה? אבל איך זה התחיל? כשזה התחיל מלחמה של אותו אחד רשע, אז לפני 17 שנה, בכל מחיר הוא רצה לעצור את זה. אמר לי, הרב הצדיק, עכשיו אני רגוע, בטוחני שזה יהיה אצלה. הבנתם? ככה זה בחיים. דבר שעולה חלק, אין לו התנגדות מצד הסיטרא אחרא, מצד השטן. לא טוב, לא סימן טוב. דבר שהולך עם קשיים, מלחמות, עיכובים, אתה רוצה להעביר את הישיבה למקום יותר גדול. פתאום אין רישיונות, פתאום העירייה מתחרטת, פתאום העשיר חזר בו. סימן טוב מאוד. אתה בא לתת דרשה, קמים הרשעים להפריע, איומים על בעל המקום, אל תיתן להם לדבר שם, נתבע אתכם. ככה, כל מיני, כשהלכנו לרעננה לדבר, באו אנשי מרץ, כל האוהבי דת למיניהם במרכאות, הלכו לעשות תלונה לראש העיר. איך הדתיים חסמו את המדרכה? 100, היו 200 איש בתוך המסעדה, ועוד 100 ברחוב, יוציאו להם כיסאות, עמדו שם ברחוב, חסמו את כל המדרכה. 100 איש עומדים במדרכה, ורואים אחד מדבר עם מיקרופון, באמצע העיר של שמאלנים. כבר פחות היום, כי באו לשם הרבה צרפתים שאומרים מצוות. טוב, לאט לאט זה משתנה שם. עשו כתבה בעיתון. קודם כל פרסום ענק למסעדה. דבר שני, פרסום ענק לי. והם אמרו, אנחנו מוכרים על שימוש ברכוש ציבורי ללא רשות. אמרתי לבעל המסעדה, למארגן שם, תגיד לי, שעושים שם את מצעדי התועבה וחוסמים רחובות שלמים וזורקים זבל על הרצפה ומשטרה צריכים לבוא להבטח אותם וחוסמים את כל התנועה רחובות שלמים כל הדרך לעיר הקודש ומשתמשים ברכוש ציבורי נגד דעתם של רוב העם הם אי פעם מחו שיעלו המתועבים האלה לירושלים עיר הקודש כדי לטמא את עיר הקודש לא רק שאינם מתלוננים, אלא מוכנים לתמוך בגופם ובכספם. אבל שאחד יגיד דברי תורה, אוי, לנו, הם סקנים, הם לא ישנים בלילה. שומעים? לא מזמן עכשיו עולה חדש מצרפת, קנה מסעדה לא קשרה ברעננה. לא קשרה. מיד הכשיר אותה והפך אותה לקשרה והתחיל לסגור בשבת. חברת המועצה של מרץ, פרסמה עליו בפייסבוק מצווה להחרים, לא אמרה מצווה, היא לא יודעת מה זה מצווה, חובה על כולנו להחרים את המסעדה הזאת, בחוצפתו, סוגר בשבת. בא למסעדה אדם דתי, סוגר. הייתי רגילה לבוא כל יום שישי בערב להתענק במסעדה הזאת. בגלל הכפייה הדתית, אני לא אזכה לבוא בשבת למסעדה. אפילו השמאלנים אמרו לה, תתביישי לך. בושה, את בושה בשבילנו. ככה אמרו לאנשי מרץ, לא יאומן. אמרו לה, מה זה? אדם אין לו זכויות ללכת בדרך שלו? מילא, אנחנו שונאים את הדתיים, שונאים את הדת, לא אוהבים שהם קופים עלינו, אבל את עושה בדיוק את אותו דבר.
תקופה לאדם נגד רצונו? מה אמרו החרדים? טוב שאמרתם את זה, עכשיו כולנו נבוא לאכול שם. מעניין אם הם קיימו. תארו לכם שבאמת הם קיימו, העולה חדש הזה זכה בלוטו, פרסום בחינם, וכולם עכשיו באים לאכול אצלו בהנחה והם קיימים את מה שהם הבטיחו, בזכות שקמו עליו. כל דבר שנהפך מטמא לטהור, מרע לטוב, מטומאה לקדושה, ואין על זה מלחמה, משהו כאן חשוד, משהו כאן לא מריח טוב. יש על זה התנגדות, השתבח שמו, סימן שהשטן פוחד. יהי רצון בעזרת השם שאנחנו תמיד נזכה להיות חייליו של השם ולא חייליו של השטן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.